שלום חברים, פה זה הזרוע האחורית של הטרקטור, ופה כל נקודה כזאת, פה 1, 2, 3, 4, זה בעצם הברקסים. אבל מה תופס את הזרוע כולה? זה שלושה ברגים פה, שלושה ברגים שם, מצד שני, וגם פה. שלושה ברגים גדולים, והיום בעבודה נשברו לי. שמעתי מכה רץ, עצרתי, וואי, זה היה מכה. אין מה לומר. מכה חזקה. פה רואים בפנים את הברקס. זה עומד על שמן. כל ארבעה עובדים ביחד. פה זה הפלטה. שבאה מאחורה, אם תשימו לב, הברגים שבורים, אלה הברגים, תשימו לב, פה חלוד, פה חצי חלוד, ופה שבר חדש. בעצם זה היה שבור לגמרי, זה חלקי, וזה נשבר היום. רואים את זה גם לפי הברגים. לפי הברגים רואים הכל. ממש. הנה פה היה שבור לגמרי. הוא מתלבש פה. אני צריך להזמין ברגים חדשים, אבל ביחד עם זה אני צריך גם להלוץ את הברגים שבפנים, הגוזונים. אני צריך להלוץ אותם, אני אטבול אותם בספרי שמן טוב טוב, נראה מה קורה. אני לפי דעתי אשים צינור קטן פה לרתך מבפנים ולאט לאט לשחרר. ונראה מה, איך נצליח. טוב, פה זה החלק. כרגע אני מתחיל בבורג שנשבר, האחרון. אם תשימו לב, הכנתי פה בוקסה. זה צינור בעצם שחתכתי, אבל חתכתי ממנו מגרעת בצורה שזה שבור בפנים. ממש שלא, שהריתוך לא הגיע לדפנות. אני אתפוס את זה עם הג'אבקה ואני אעבוד פה עם ה-CO2, אבל בעוצמה גבוהה יחסית. אני ריתחתי פה, כעת הגוזון בפנים הוא חם, אז הוא בטח יתרחב ואז יהיה קשה להוציא. אני אתן לו להתקרר ואני אנסה לפתוח. יש לי עוד בשרבול עוד פתרונות, אבל נראה. טוב, ביחד עם זה שאני מנסה לפתוח, אני פותח וסוגר, פותח וסוגר, ונותן מכות על הצינורית כדי לזעזע את הבורג. ועכשיו, וואי, נשבר, אני לא יודע אם משתחרר בכלל. הפכתי פה את הפלטה, אם תשימו לב, זה השתחרר. יפה מאוד. טוב, ריתחתי פה בסוף, ואני אבדוק לאט. טוב, זה האומים שריתחתי. הריתוך, הבורג לא יתרגש מהריתוך, אני לא יודע מה, אולי זה חומר אחר. אז מה שאני עושה, אני שם את זה במקדחת עמוד, אני אקדח חורים במרכז, ואנסה עם חולץ להוציא את זה. טוב חברים, קצת עקשנות ואני מצליח. מה שעשיתי, קדחתי חור. פה זה עוד לא הגעתי לקוטר. קדחתי חור 8. אני מאמין באלה, אולי אני אקדח אפילו 10. אולי אפילו 10. אני אנסה 8 קודם. ואז אני לא מנסה לפתוח, אני מנסה להכניס אותו יותר. הוא יוצא מצד שני. איפה זה? הנה. הוא יוצא מצד שני. ממש היה קשה, אבל צריך להיות עקשנים בדברים האלה. זה לא משחק. אני אלך לבעל מקצוע, יעשה לי את זה, גם ייקח כסף. אני בן כולו עובד, אז אני אעסוך פה. סך הכל אשלח את חבר שלי, יש לי חבר רוי,
אני אשלח אותו לצמד, יביא לי ברגים כאלה. הנה, ממש נס. הנה פה, עכשיו זה חם. קודם כל שמתי פה שקית קפה, שגיצים לא ייכנסו להברגה בחורש שקיים. יכולתי באמת לשים את המוט שהוצאתי, את הגוז'ון, ואז זה פותר לי את הבעיה. אבל בכל מקרה, עשיתי את זה, ניתן לו להתקרר, אי אפשר להוציא את זה כזה חם, זה התרחב. הנה אני מצליח, קצת קשה, אבל מצליח. עכשיו, האחרון. זה יותר קשה, אבל אני אצליח בעזרת השם. אני תכף אפסיק לצלם. טוב, מה אני אגיד לכם? אני כבר עייף מזה, אבל בסוף הצלחתי. נחתכתי קצת באצבע, אבל בעזרת השם הצלחתי. זה ממש היה קשה. עכשיו מוכנים ונזמין את הברגים. בעזרת השם נצליח. הרבה בריאות לכולם. העקשנות משתלמת.